שבס דף קוף חוף בייס עמוד בייס, נתחיל בסייעת דשמע את פרק 17 של מסכת שבס, פרק כל הכלים, וכאן אנחנו חוזרים בעצם לנושא של מוקצה, שראינו הרבה במסכת, וכאן נמשיך לעסוק באותו נושא. נראה את הדינים של כלי שמלאכתו לאיסור, מתי כן מותר לטלטל אותם, ומתי אסור. אומרת המשנה, כל הכלים ניטולים בשבס ודלתתי נימון. אדם יש לו כלי, שידה, תיבה, מגדל, שזה כמנהרון, יש לו דלת, מותר לטלטל את הכלי יחד עם הדלת. סיפה המשנה, אף על פי שנתפרקו, למרות שהדלת התפרקה מהכלי, והגמרא תסביר מתי היא התפרקה, בשבת או לפני שבת, למרות שעכשיו הדלת היא בעצם חלק נפרד מהכלי, כיוון שסוף סוף זה נחשב לדלת הכלי, זה נחשב לחלק מהכלי, ומותר לטטל את זה. אגב הכלי, כמו שאת הכלי מותר לטטל, יהיה מותר לטטל גם את הדלת. מוסיפה המשנה, וזה לא דומה, שאינן דומים לדלתות הבית, לפי שאינה מן המוכן. זה לא כמו דלת של בית שנעקרה ממקומה, ששם ודאי יהיה אסור בשבת לטלטל אותה, כיוון שדלת בית לא מיועדת לטלטול. דלת בית עשויה לעמוד במקומה. ממילא היא לא עומדת לטלטול, אז ודאי שכשהיא נעקרה מהמקום, אין שום אתר לטלטל אותה. אין לזה שם של כלי. מה שאין כדלת של כלי, יש לו שם של כלי. אגב, הכלי עצמו שהיה מחובר אליו. ממשיכה המשנה להביא כמה וכמה דוגמאות של כלי שמלאכתו לאיסור. הייעוד של הכלי הוא מלאכה שאסור לעשות אותה בשבת, ובכל אופן אנחנו מתירים להשתמש בו לצורך גוף, או איזה נקרא, לקחת את הכלי הזה ולהשתמש בו שימוש שכן מותר לעשות בו בשבת. נוטל אדם קורנס לפצע בו את האגוזין. אדם לוקח פטיש, פטיש מיועד לבנייה, הוא רוצה עכשיו לפתוח עם זה אגוזין, אין בעיה, הוא משתמש בגוף הכלי לצורך דבר המותר בשבת. קרדום, לחזור בו את הדבלה. קרדום, נכון שאסרו את זה באיסור מוקצה, כיוון שזה גרזן, זה עשוי לחתוך עצים, מותר לו לקחת את זה כדי לחתוך עם זה דבלה, שזה תאנים, תאנים מיובשות, שהוא שם אותם יחד בסיר, והם קיבלו צורה כזאת, ועכשיו כדי לחתוך, צריך גרזן משהו כבד, ויכול להשתמש בזה לצורך זה. מגירה, זה כמין מסור, לגור בה את הגבינה, למרות שזה מיועד לחיתוך עצים, בכל אופן הוא יכול לחתוך עם זה גבינה, גבינה קשה, שהוא רוצה לחתור בזה, כיוון שסוף סוף הוא משתמש לצורך גופוי, את גוף הכלי, הוא משתמש למלאכה המותרת בשבת. מגריפה, לגרוף את הגרוגרות, למרות שהיא מיועדת כשמלאכתו לאיסור, הוא יכול לגרוף לא אדמה, אלא גרוגרות תאנים, את הרחת ואת המלגז, שאלה כלים עם שיניים שמיועדות לזרות את התבועה באוויר, למרות שזה מלוכה שאסור לעשות בשבת, זה מלוכה של בוירר, אז זוירר כתוב. בכל אופן, מותר לו להגיש עם זה לקטן, כמו מזלג, את הקוש ואת הקרקר, שהם כלי הריגה, משתמשים בהם בתהליך של ההריגה, כמין שיפוד ארוך, מותר לדחוף בו, הוא לוקח פירות רכים כמו תותים וכדומה, אומר רש"י, ותוחף בזה וכך הוא מחזיק אותם. מחזיק של יד, מחט של יד, ליטול בו את הקוץ. יש לו מחט של יד, הוא רוצה להוציא קוץ מהאצבע, מותר לו, למרות ש... הכלי הזה מיועד לתפירה, דבר שאסור בשבת, כלי שמלאכתו לאיסור, הוא משתמש בו לצורך גופוי, ושל סקויים לפתוח בו את הדלת. אם זה מחט גדולה, אז הוא יכול לקחת את זה, לא, אין בזה שימוש של להוציא קוץ, כיוון שזה מחט עבה, אבל הוא יכול לפתוח דלת כאשר נאבד לו המפתח, יכול להשתמש במחט כדי לפתוח את הדלת. אומרת הגמרא, התחלנו בתחילת המשנה, כל הכלים ניטולים, ואף על פי שנתפרקו, בשבס. הגרסה של רש"י לא הייתה כמו שכתוב אצלנו בסוגריים בשבס, אלא כל הכלים ניטולים בשבס, בדלתתי נימון, אף על פי שנתפרקו. הגמרא מבינה שמה שכן כתוב בשבס במשפט הראשון, בהכרח הכוונה שהתפרקו בשבת, שזה אף על פי שהתפרקו הכוונה, למרות שהתפרקו בשבת, כי אחרת ודאי שכשאנחנו מדברים מתי ניטולים, ודאי זה בשבס. כל המסכת כאן עוסקת לגבי מה מותר בשבס, אלא הכוונה אפילו שהתפרקו בשבת, בכל אופן, מותר לטלטל את הדלת, למרות שהיא שבר כלי שנהיה בשבת. ולא אם היא בויה בחול, שאת הגמרא, אתה אומר לי אפילו בשבת? וכל שכן שבחול יהיה מותר אם זה נשבר כבר בחול? אדרבה, בשבת מוכנים אגב אביין, בחול אין מוכנים אגב אביין. אם זה נשבר בשבת, אז בערב שבת בין השמשות, שאז חל על זה שם של מוקצה. הדלת הזאת היה לה שם של מוקצה? ודאי שלא. היא הייתה מחוברת לכלי. ואם כן... ודאי שיש לי סיבה יותר להתיר כאשר זה נשבר בשבת אחרי בין השמשות,
שאז חל איזה שם של כלי בערב שבת בין השמשות, שאז נקבע מה מותר לטטל ומה אסור, וכל שכן, אם כן, נבוא, החידוש יהיה יותר גדול, כאשר זה גם בחול. אז צריך לומר, אף על פי שהתפרקו בחול, שכשנכנס שבת, היה לזה שם של דלת בפני עצמה, בלי דלת, בלי הכלי, לא הייתה מחוברת לכלי בערב שבת, בכל אופן נחדש, שגם בכזה מקרה, אני קורא לזה דלת של כלי, ואגב הכלי יהיה מותר לטטל לזה. אז למה המשמעות של המשנה, שאפילו אפילו אם התפרקה בשבת, יהיה מותר, צריך לומר אדרבה, אפילו התפרקה ביום חול, שבערב שבת היא לא הייתה מוכנה אגב אביין, אגב הכלי, בכל אופן מותר לטטל. אומר אביי אוכיקו, אומר, זו כוונת המשנה. כל הכלים ניטולים בשבס, ודלדותיהן עמוהן. אף על פי שנתפרקו, בכל ניטלין בשבת, דיינו, אף על פי לא חוזר על שבת, אלא אף על פי חוזר על עצם זה שהם התפרקו. התפרקו בין בשבת, בין בחול. נכון, אנחנו מסכימים, ודאי שבחול, כמו שאמרנו, החידוש הוא גדול יותר, כי כשנכנסה השבת, היא נכנסה כשזה כבר היה שבר כלי. ובכל אופן אני אומר שמותר לטלטל, על זה המשנה אומרת, אף על פי שהתפרקו, בכל אופן ניטלין בשבת. אז אף על פי חוזר על עצם זה שהתפרקו, אבל לא על השבת או על יום חול. תונו רבונו. אומרת, מביאה הגמרא ברייסה בעניין של המשנה. דלת של שידה ושל תיבה ושל מגדל נוטלין אבל לא מחזירים. אדם יש לו דלת מנותקת מהשידה, היא הייתה מחוברת לשידה או לתיבה או למגדל, שזה סוג של ארון, נוטלין אבל לא מחזירים. מותר ליטול את הדלת מהכלי, אבל אסור להחזיר אותה. ושל לול של תרנגולין, לא נוטלין ולא מחזירים, אבל דלת של לול של תרנגולין, שדבר שקבוע בקרקע, אסור לא ליטול ולא להחזיר. ויש לו ימי של לול של תרנגולין, שואלת הגמרא, אני מבין את החלק השני של הברייסה, כוסובה, כיוון למחבר בארי, יש בינים בקרקע, יש תירה בקרקע, הכל מובן, כיוון שזה מחובר לקרקע, אז ביניה וסתירה, ודאי שיש בחלקים שמחוברים לקרקע, ולכן, בדלת של לול של תרנגולין, אל תיגע בזה, לא לפרק את הדלת, ולא להחבר את הדלת, אלא של שידה ושל טבעה ושל מגדל, מהי כוסובה? מה סובר התנה של הברייסה לגבי דלת, לגבי בנייה וסתירה בכלים? איקו סובה יש בניין בכלים, יש סתירה בכלים. איקו סובה יש בניין בכלים. אם הוא סובר שיש איסור בויינה גם בכלים, אב מלוכה של בויינה נאמר גם בכלים, לא רק בקרקע, אז יש סתירה בכלים. אז אתה רוצה להתיר ליטול את הדלת? הרי אתה אסרת להחזיר את הדלת כי יש בניין בכלים. אז איך אתה מתיר ליטול את הדלת, לפרק אותה? הרי אם יש בניין, יש גם סתירה, כי בואי נבסה שנאמר באותו אופן, והיא אין סתירה בכלים, ולכן אתה מתיר ליטול את הדלת, אז גם אין בניין בכלים, אז אתה תיר להחזיר. אז מה זה שכתוב בברייסה, ברישה, לסירוגין, ליטול את הדלת של כלי, שידה, טבעה ומגדל, מותר, להחזיר אסור? כך שואלת הגמורה. אומר הבאיה, לא אלום כוסובה, יש בניין בכלים ויש סתירה בכלים. התנה של הברייסה באמת סובר שזה אסור, מדאורייסה, יש בניין, יש בויינה, יש סויסר וכלי. ושנית לקומה, כוונת הברייסה לומר, אם ניטל הדלת באיזשהו צורה, כביכול גורסים בברייסה, לא כמו שכתוב אצלנו נוטלין אבל לא מחזירים, אלא אם ניטלו, לא מחזירים. ושנית לקומה, כך מסביר הבאיה את דברי הברייסה. שואל אותו מיד רובה, אי אפשר לשחק עם לשונות של ברייסה. אומר לי רובה, שתי תשובות בדובו. אחד, דניטלין קטוני. איך אתה אומר, אם ניטלו? יש לנו לשון של ברייסה, אי אפשר לשנות אותה לגמרי מהמשמעות. ועוד, מהי אבל לא מחזירים? אתה רוצה לומר שזה הכוונה, אם ניטלו, לא מחזירים, מה שייך לומר, אבל לא. אבל אתה אומר, כשאתה אומר את זה אני מסכים, אבל את זה לא. אבל אם אתה מדבר על מקרה אחד, אם ניטלו, אל תחזיר, מה שייך אבל? אלא אומר רובה, לכן אומר רובה פירוש אחר בברייסה, בשביל ליישב את הקושייה, כוסבה אין בין בכלים ואין סתיר בכלים. הברייסה סוברת שאין בו אין וסיסר בכלים. הוא זה רשם או יתקע. דיינו, כיוון שאין איסור דאורייסה, אז בעיקרון, ליטול את הדלת אין בעיה. אבל, באו חזל ואסור להחזיר את הדלת. ולמה? כיוון שאם נתיר לו להחזיר את הדלת, הוא יבוא לתקוע את זה בצורה מאוד מאוד חזקה, שהיא בעצם תישאר ככה לנצח. ואז, זה בעיה של מקה בפטיש, הוא מסיים את הגמר המלוכי כעת של הכלי, שזה אב מלוכה בפני עצמו, ולכן אמרו, אל תחזיר את הדלת של הכלי. אז בעצם, מה שכתוב אבל לא מחזירים, זה לא מצד בויינה, זה מצד איסור של מקה בפטיש, שחזל אסור מדרבונון, שמו יגיע לתקיעה בצורה שהיא
של מקצועי, ואז זה איסור מכה בפטיש. אז אם כן, אנחנו קראת המשנה. ראינו במשנה שכלים עם הדלתות מותר לטלטל, אבל כלים, אבל דלתות של קרקע אסור לטלטל. הבאנו כמה דוגמאות של כלים לחתל איסור, שמותר לטלטל אותו לצריך גופוי. הגמרא הביאה שמה שכתוב אף על פי, זה לא הכוונה אף על פי שניטל בשבת, אלא הכוונה אף על פי שיתפרק, מותר ליטול אותו, בין יתפרק בשבת, בין יתפרק בחול, אבל ודאי שהחידוש הוא יותר, כאשר זה יתפרק בחול, כיוון שכשנכנסה שבת, כבר הדלת הייתה מנותקת מהכלי, ואף על פי כן אני אומר, יש לזה שם של דלת של כלי, ומותר לטלטל את זה אגב, אביין, אגב הכלי. הברייסה הביאה שלגבי דלת של שידת תיבה ומגדל, נוטלין אבל לא מחזירין. אביי הסביר את זה, שצריך לומר, אם נתלו לא מחזירין, רוב לא הסכים, והסביר שהכוונה שאין בו נבס עשר בכלים, ולמה לא יחזיר? כדי שלא יגיע לתקיעה שאז זה מעכב את פטיש, ולגבי דלת של קרקע, שמחובר לקרקע זה ודאי אסור לא ליטול ולא להחזיר, כיוון שיש בו נבס עשר, ודבר שמחובר לקרקע.